皆さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。プティハットコフサーシェルフジフィルムインスタックスインスタックスミニヘルキティインスタントカメラ。אז קיבלתי את הקופסה הזאת מאתר בשם סמוראי בייר, שזה אתר מצוין להשיג דברים שנדירים ביפן. נגיד אם אתם נכנסים לאתר של אמזון יפן ולא שולחים אז שמה למשהו, אתם יכולים לקנות את זה מאתר שלהם, וכמובן זה עולה הכל בתשלום, ואפשר למצוא דברים נדירים שרק אפשר למצוא ביפן, כמו ערכות ממתק, פיגרס, דברים של אנימה שאתם לא יכולים להשיג בשום מקום אחר חוץ מביפן. ובוא נפתח אותה, היא כזאת חמודה. אז ככה היא נראית מהצד, היא בצבע ורוד, כנראה אולי יש בעוד צבעים אבל אני לא בטוחה. היא מגניב ומיהיה לא ורוד, בצהוב, היא בצבע צהוב. ככה נראית מהצד, ככה היא נראית מפה, מהתמונה הזאת. אז כנראה זה כל הדברים שמביאים לי, מביאים לי את הפילם, כאילו את הנייר של הצילום, ככה זה קוראים לזה, וזה הייצוף של זה, זה נראה חמוד. מביאים לי מדבקות, או זה נחמד מזה, ו איך קוראים לזה, סרט או מחזיק מצלמה, ויש לי פה יפנית ועוד כמה שפות שזה מצוין, אז אפשר לקרוא את הוראות כמו שצריך. ובואו נפתח אותה. אז הדבר הראשון שיוצא לי זה המחברת הוראות, אז היא גם באנגלית וגם ביפנית. בואו נראה לכם, פה זה כל האנגלית רק שתדעו, ופה היפנית שזה נהדר. הביאו לי עוד איזה משהו עטוף, כנראה זה אני לא יודעת מה זה, עוד ניירות ומדבקות של הלו קיטי. תראו איזה מהמם, אני הולכת להדביק את זה על הקיר המדבקות שלי. ויש לי פה מצלמה בצבע ירוק, צהוב, תכלת וורוד. וואו, הצהוב נראה מהמם דווקא, אבל אני לא מתלוננת, ורוד זה גם צבע מדהים. וזה מה שיש לי בפנים. יש לי את הסרט הזה שאני הולכת לשים על הצוואר, יש לי את הפילם בעיצוב של הלו קיטי, וככה זה נראה מאחור, הישרות והכל. הביאו לי בטריות, נהדר, שזה פלוס, ככה אני צריכה לחשוב, אין לי בטריות וכל זה. ופה למטה הביאו לי עדשה בשביל צילום לדברים יותר קרובים, שזה נהדר. אז אני הולכת לצלם עם זה כל מיני דברים מעניינים. והנה הדבר הכי טוב בעולם. הנה המצלמה. אז מה שאתם רואים מקדימה, יש לי פה פלאש, פה החור הקטן שאני מסתכלת ממנו, או עוד כמה מנורות קטנות, כפתור שאני לוחצת עליו והעדשה קופצת ומחזירים אותה כנראה ככה. יש לי פה מראה קטנה בשביל לעשות סלפיס, ובצד, הנה רואים מצוין, בצד יש לכם פה סימן של בית לצילום בבית, כשזה מעונן, יום שמש ויום שמש בהיר. מפה יוצא התמונה. וואו, איזה כיף. פה בצדדים יש לי את החיבורים שאני יכולה לחבר את הרצועות. מאחורה יש לי קצת הוראות בכל מיני שפות, ויש גם באנגלית שזה נהדר. אז יש לי פה חלון קטן שיספור לי כמה פילם נשאר לי. יש לי פה את האחסון הבטריות, בואו נשים קצת בטריות. אז הפתח הבא הוא פתח בשביל הפילם, ככה זה נראה בפנים. אז רואים את הבחוץ קצת, ובואו נשים את זה. אז הנה הפילם וגם ההוראות. כתוב פה לא לפתוח את האחורה כשהפילם בפנים, זה כנראה ישרוף את הכל או משהו כזה. אמא שלי הייתה עושה את זה, היא לא הייתה יודעת איך להשתמש במצלמות הישנות, הייתה פותחת הכל וכל התמונות שלי מהגיוס נשרפו, או נהרסו יותר נכון. אז ככה זה נראה. אז לפי הראות זה נראה מאוד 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 פשוט. אז בוא נפתח.
אוקיי, זה היה קל. אז בואו נעשה את התמונה הראשונית. אז אני לוחצת פה. ואני עושה סלפי. ולוחצת על הכפתור בצד. זה לא עובד. אוקיי. אז לחצתי לכפתור, שמעתי רעש קטן, המנורה של הבית נדלק כי אני בבית, אז כנראה הדבר הבא, אני צריכה להסתכל בתוך המראה הקטנה ולעשות סלפי. מוכנים? איזה מגניב. אז זה יצא, זה לא התמונה, אני מנחשת. אוקיי, עוד פעם, מוכנים? אוקיי, ככה זה יצא. והתמונה היא פה. אני אשים אותה בצד לרגע, שתראו איך היא מתחלפת. תמונה ככה יצא, ועם הזמן אתם רואים שזה לאט לאט מתבהר ורואים צבעים יותר ורואים את התמונה, אז קצת יצא עקומה, אני נראית כמו ערפד. בואו ננסה לצלם מזווית שונה. בואו ננסה לצלם את זה עם הדשה. עכשיו איך אני שם אותה? כנראה ככה. הבנתי, אז ככה יותר נכון. שמתי את הדשה, ובואו ננסה לצלם אותה, את עצמי עד הפעם. אוקיי, צילמתי את עצמי, בואו נראה איך זה יצא. אוקיי חברים, אז זה כל התמונה שצילמתי. צילמתי את עצמי פעמיים, זה התמונות הראשונות שלי, ואחרי זה צילמתי את מייטי, ניסיתי לצלם את אצי עם העדשה, שניהם עם העדשות האלה, ומשום מה זה לא יצא כזה טוב. מייטי עדיין חמודה, ואת אצי צילמתי בלי העדשה ואני חושבת שיצא חמוד. עם הזמן הצבע יותר התחזק כמו בתמונות האלה, ואני חושבת שיצא סבבה. אני עדיין צריכה להיות זהירה איך אני מצלמת, כי יש לי רק ניסיון אחד, כמו שפעם היו עושים כשעליהם רק את הפילמים. וזהו בעיקרון, אני מקווה שנהנתם, תודה רבה שצפיתם. אם אתם רוצים להשיג את המצלמה הזאת, יש קישורים ואת המידע, ואם אתם רוצים להשיג מוצרים נדירים שיש רק ביפן, האתר הזה מצוין בשבילכם. אני באמת ממליצה, סוף סוף מצאתי אתר שהוא כאילו בדיוק מה שאתם צריכים, כי אתם מבקשים, יראה איפה יש את זה, איך משיגים את זה, זה לא נשלח לארץ, הפעם זה כן. וזהו, ג'נה! אתם לא תאמינו מה הביאו לי בתוך הקופסה הזאת. הביאו לי פלאשי, כמה שאני אוהבת פלאשי, של סיילור מון, אבל דמות של סיילור ג'ופיטר. זה מהמם.